הלקוחות שלך מגיעות אלייך? מפה לאוזן? מהאתר שהקמת? אולי מהרשתות החברתיות? מה שבטוח זה שהן אוהבות להכיר אותך לפני שהן חושבות ממך מוצר. היא תרצה להבין מי את, לקרוא קצת על הדרך שעשית, לשמוע על הגישה שלך. בגדול, מחפשת חיבור. אם פעם היה משקל רציני להכיר מפה לאוזן, היום המגמה היא להראות נוכחות גם ברשת. אני שומעת סביבי הרבה את המשפט, איפה אפשר לקרוא עלייך קצת? או, יש לך אתר? הציפייה היא שיוכלו להכיר אותך עוד לפני שנפגשתם או שוחחתם. והדרך הכי טובה לעשות זאת היא בעזרת כלים כמו אתר ופרופיל עסקי ברשתות החברתיות. אז למה בעצם צריך דף נחיתה, אם יש לי כבר אתר? המטרה של דף נחיתה, להבדיל מאתר, היא לתת מענה מדויק לבעיה בעזרת מוצר ולשווק אותו במקומך. לעניין את הלקוחות שלך ולתת להם מענה עבור כל השאלות שעולות להם בדרך, וכמובן לייצר חיבור. בגדול הוא מקצר תהליכים, ואם הוא עשוי טוב, הוא פשוט מביא יותר מחירות. וזה תכלס מה שאת רוצה. הוא לא צריך להיות חופר ומייגע, אלא מדויק ונוגע בלב הבעיה, ולמצוא לבעיה פתרון. וכמובן שיהיה נעים, לעין, מעוצב. אם מה שאמרתי מדבר אלייך, אני מזמינה אותך לבנות יחד איתי דף נחיתה, שיעשה עבורך בדיוק את זה. לפרטים נוספים או להרשמה, מוזמנת להציץ כאן למטה.